למה צריך כתב לענייני סביבה? אני מנסה להבין למה אני מקוטלג או אפילו קורא לעצמי אדריכל ירוק. זה כל כך מובן מאליו שצריך לעשות את הדברים. קודם כל, זה יפה ששאלת למה צריך כתב לענייני סביבה ולא ענייני חוץ סביבה. למה צריך כתב לענייני סביבה? זה דברים שקורים, שאתה דווח עליהם. דברים שצריך לפתח אותם, לדווח עליהם לציבור מעבר. בנושאים של הסביבה, שמיותר להסביר כמה ללא דיווח וללא העמקה של כתבים שמתעניינים ומתעסקים בזה. יש בעולם? הולכים משמעתים, כמו בישראל גם הולכים משמעתים. יש איגוד לכתבי סביבה? כן. בארצות הברית יש איגוד לכתבי סביבה. יש במדורים ענקיים? אני חושבת שאתם טועים, אני חושבת שיש, זה הולך ומתמעט, כי כל הנושא של קיימות בארץ נחשב כנושא סביבתי, הוא בכלל לא נושא סביבתי, רגל אחת מהקיימות היא הרגל הסביבתית. אבל קיימות זה בדיוק האינטגרציה בין סביבה, חברה וכלכלה, ובעולם כבר מבינים את זה, ואצלנו זה פשוט, זה לא, התחיל לטוס לכיוון בין גורדות. השאלה בעצם, הרי מה שאתה שואל זה למה צריך כתב לענייני סביבה, כי הסביבה אמורה להיות בכל מקום, היא אמורה להיות בשיקום ובתחבורה ובפנים ובתכנון ובכלכלה. למה אתה לא מסקר את הנושאים הסביבתיים במסגרת אז אני יכול להגיד לך שפעם דב חנין אמר לי, אם היינו מדינה מתוקנת לא היה צריך משרד להגנת הסביבה, כי הסביבה הייתה באוצר קודם כל לפני הכל ובכל שאר משרדי הממשלה רלוונטיים אחרים. בהינתן שזה לא קורה, אז יש את המשרד שאמור, שמנסה להילחם על האינטרס, שנתפס את האינטרס הסביבתי, אותו דבר בעיתונות. עכשיו, אני אספר לך אנקדוטה שהתקשר אליי פעם, לא מזמן, מישהו, אחד מארגוני הסביבה, ואומר לי, תשמע, היה לי סיפור מצוין על חשוב, שעלתה איזו תוכנית להקים עוד שכונה פרברית צמודת קרקע עם כל ההשלכות החברתיות והסביבתיות, וכן הלאה של זה, באחד בדרום. וחיפשתי את הכתב לענייני סביבה כי רציתי שהוא יעשה מזה סיפור. והוא היה בחול, אז המערכת הפנתה אותי לכתב הנדל"ן. והוא שטח בפניו את הסיפור בהתלהבות ומתוך עמדה לגודית. למחרת הייתה כותרת הנגיד, תנופת בנייה בדרום. בדיוק. שהראש המועצה, הרשות המקומית ומינהל התכנון לא יכל להכיל לעצמו כותרת יחצנית יותר. אז מכאן אתה מבין את זה. עכשיו, הבעיה היא שבאמת, כמו במשרדי הממשלה, גם אצלנו בעיתונות, לצערי, זו אמירה מכלילה, אז אני אסייג, כמו כל הכללה, יש לה הרבה חריגים, ועדיין, בקרב העיתונאים, ובעיקר האורחים בדרגים הבכירים, יש המון בורות לגבי התחום הסביבתי, קיימות, תגדיר את זה שתגדיר. בואו ניישר קו סביבה, אנחנו מדברים בהיבט של הסוסטיינביליטי, שבאמת כולל את הנושא האקולוגי, הכלכלי והחברתי בפנים. אז אנחנו בעצם נמצאים בתהליך מאוד בעייתי, כי מצד אחד יש הרבה בורות והרבה אדישות וחוסר חיבור של עיתונאים ועורכים שאינם עוסקים בתחום פרופר, ומצד שני התקנים והעמדות שכן מוקדשות לאנשים שעושים המלאכה באופן מלא, הולכות ומתמעטות, כמו התהליך שאורנה מתארת לגבי מה שקורה בעולם, פחות בקיא בעיתונות העולם. זאת אומרת, ספריר ואמיר, שמשרה של כתבי סביבה בעיתון יומי זה דבר שהוא ציפור הולכת ונכחדת. כמו שאר המשרות בעיתונות. זה גם נכון. זה חלק מהתהליך הקטסטרופלי של העיתונות בכלל, אבל אני חושב שהסביבה היא בחזית של זה. הראשונים באדום, יש גם בעיה של...